Adena. טוב, בוקר טוב לכולם. טוב להיות כאן, להיות גם בלייב וגם בזום. אז אני רציתי בעצם לדבר היום על הסדר ומה המבנה הבסיסי של ההגדה. עכשיו, כשאנחנו חושבים על כל ליל הסדר, אז בעצם באופן בסיסי, הסדר הוא יישום של פסוק אחד בתורה, נכון? איזה פסוק? והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זה בעצם הפסוק האחד, הציווי האחד, שאותו אנחנו ממלאים לאורך כל ליל הסדר. וחז"ל, ואלו שיצרו את ההגדה בעצם אחר כך, הבינו מה המשמעות של הפסוק הזה. הרעיון הוא שאנחנו צריכים בעצם לספר את הסיפור באופן שגורם לכל אחד מאיתנו להרגיש כאילו שאנחנו יצאנו ממצרים, ובאופן שמעביר לילדים שלנו בצורה משמעותית את הסיפור של יציאת מצרים. עכשיו השאלה היא, בואו נשים את עצמנו בתוך הנעליים של חז"ל, ונשאל את עצמנו, אם אנחנו היינו צריכים למלא את הציווי הזה של והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, איזה טקסטים מקראיים אנחנו היינו בוחרים? ואני חושבת שבאופן טבעי כולנו ישר היינו אומרים, אוקיי, ספר שמות, נכון? איזשהו חלק מספר שמות, אולי אי אפשר להתחיל לספר את כל הסיפור, וממש לדרוש את כל הפרקים מפרק א' ועד פרק ט'-ו' של ספר שמות, אבל היינו בוחרים איזשהו חלק מזה, נכון? אבל אנחנו יודעים שזה לא בדיוק מה שחז"ל בחרו, וזה לא בדיוק המרכז של ההגדה. וזה מעניין שחז"ל לא בחרו פשוט לספר את הסיפור של יציאת מצרים, אלא הם בחרו משהו אחר. וזה בעצם מה שאני רוצה שאנחנו נעשה, שנסתכל על הטקסטים שנבחרו להיות השלד, הליבה של ההגדה, ונשאל את עצמנו, אז מה המסר? אם המסר הוא לא פשוט לספר את הסיפור של יציאת מצרים, אז מה בעצם כן המסר של, של סדר ההגדה? מה חז"ל רצו להעביר דרך המסר הזה? אז יש לנו את המשנה המפורסמת בפרק הרבה פסחים, שאומרת שבעצם הציווי הזה מתמלא באופן הבא. ולפי דעתו של בן, אביו מלמדו. נכון, אז זה מתאים ל"והגדת לבנך", שזה צריך להיות בהתאם לדעת של הבן, שכל אחד לפי הרמה שלו, לפי הפתיחות שלו, כל אחד צריך לדבר בשפה שלו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. כן, אני אקרא את זה שוב, ואני רוצה שנשים לב מה בעצם המשנה כאן אומרת. מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. אז מה יש כאן? האם יש פה בעצם אמירה אחת? כן, לפי דעתו של בן אביו מלמדו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, צריך להתחיל את הסיפור בגנות ולסיים בשבח, ואיך עושים את זה? דורשים מפרשת ארמי עובד אבי בדברים כפיו שתכף נקרא, כן? האם זה בעצם מה שצריך לעשות? זה הלב של ההגדה? או שיש פה שני דברים שונים, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה דבר אחד, ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אז איפה זה בא לידי ביטוי בהגדה? ודבר שני, דורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, למה ארמי עובד אבי? כן, מה הקשר בין הסיפור של ארמי עובד אבי לבין הסיפור של יציאת מצרים, ומה בעצם המסר שעולה מתוך הדברים האלה? אז כדי לנסות לפרק את זה ולהבין האם יש פה בעצם במשנה דבר אחד, או האם יש פה שני דברים נפרדים, בואו נקרא את פרשת ארמי עובד אבי, שהיא בעצם הפרשייה שאין לה שום קשר לפסח, נכון? מתי היא בעצם צריכה להיאמר? בביטול. נכון, נכון, זה הרבה יותר קשור לחג אחר, הרבה יותר קשור לחג השבועות, נכון? זה בעצם הדברים שעולי רגל
מביאים את הביקורים שלהם למקדש, והם צריכים לומר את הווידוי הזה, אוקיי? אז בואו נראה, ננסה לזהות, האם יש פה כן איזשהו קשר לעניינים שלנו. אז ככה נאמר, וענית ואמרת, אמרת לפני השם אלוהיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ברב. ואני חושבת, אולי אפילו לפני שנקרא, אני חושבת שכן אפשר לראות כאן בעצם, בתוך הפרשייה הזאת של ארמי עובד אבי, אפשר לראות איזשהו נרטיב, איזשהו סיפור של מגנות לשבח. אבל יכול להיות שאפשר לראות יותר מאחד. אז בואו ננסה לזהות מה בעצם הפרשייה הזאת מדגישה. אז עוד פעם. וענית ואמרת לפני השם אלוהיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה. וידו שם במתי מעט, והיא שם לגוי גדול עצום ורב. ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה. ונצעק אל השם אלוהי אבותינו, וישמע השם את קולנו ויער את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול, ובאותות ובמופתים. וכאן בעצם נגמר הציטוט שאנחנו אומרים אותו בהגדה. אבל הפרשייה עדיין ממשיכה, ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ואתה, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם אלוהיך, והשתחווית לפני השם אלוהיך. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. אז בעצם כל הפרשייה הזאת רצופה סיפורים שונים של מגנות לשבח, נכון? איזה סיפורים אנחנו יכולים לראות כאן? איזה כותרות היינו נותנים להם? קודם הסבל במצרים זה הגנות. נכון. ואחר כך המהפך בארץ ישראל. מצוין. אז הסיפור הראשון הוא סיפור של ארץ, נכון? ממצרים, מהמנטט שערי תומעה של מצרים, ארץ זבת חלב ודבש. Okay? לצד זה יש גם סיפור של עם. מארמי עובד אבי, נכון? עד ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. אז יש פה איזשהו ייחוס, כן? מארם לקשר עם השם. אז אולי זה קשר יותר של תיאולוגיה או של לאום, אבל יש פה איזשהו שינוי גדול. יש פה גם שינוי מבחינת כמות האוכלוסייה. נכון? מויגר שם במתי מעט, לגוי גדול עצום ורב, נכון? מפסיביות לאקטיביות. אוקיי. הם היו עבדים, ועכשיו הם נביאים פירות בארץ ישראל. מצוין, נכון. זאת אומרת, הם בעצם, במקום רק לחכות למכות שינחתו עליהם, אז עכשיו אני מביא את הפירות של הדברים שאני יצרתי, ואני גם יודע להודות על הדברים האלה. וכמובן גם סיפור של הסיפור הקלאסי יותר של הגאולה, מויתנו עלינו עבודה קשה, לויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובגאולה נטויה. אז יש פה בעצם לפחות 4 או 5 סיפורים שונים של מגנות לשבח, שנמצאים בתוך הקטע הקטן הזה. ולכן באמת נראה במבט ראשון, שאולי כן צריך לקרוא את המשנה, שפשוט מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. זה דבר אחד, כי באמת כל הפרשה הזאת רצופה בסיפורים שונים של מגנות לשבח, ואפשר להבין אותם בתור מימוש של קריאה של הפרשייה הזאת, ודרשה של הפרשייה הזאת, אפשר להבין אותה באמת כמימוש של הנרטיב הזה שמתחיל בגנות ומסיים בשבח. אבל מה מעניין? שלמרות שהמשנה זה מה שהיא אומרת, והיא אומרת, מתחיל בגנות ומסיים בשבח ודורש מארמי עובד אבי. כשאנחנו מגיעים לראשוני האמוראים בתלמוד, כנראה שהם לא הבינו ככה את הדברים, בגלל שהם מציעים סיפורים אחרים למתחיל בגנות ומסיים בשבח. זאת אומרת, הם מקבלים את העיקרון הזה שהצורה לספר את האגדה היא מתחיל בגנות ומסיים בשבח, אבל הם לא חושבים שההוראה הזאת מסתכמת בסיפור של ארמי עובד אבי.
כי מה אנחנו רואים כבר במחלוקת של רב ושמואל, בדור הראשון של האמוראים, במסכת פסחים, במקור שלוש, מתחיל בגנות ומסיים בשבע. מהי בגנות? מה זה בעצם הגנות? רב אמר, מתחילה עובדי עבודת גילולים היו אבותינו. ושמואל אמר, okay, ונדבר תכף על הרב הזה קצת יותר מאוחר, שמואל אמר, עבדים היינו. אז יש כאן בעצם שני סיפורים שונים של מה זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח, לפחות מסבירים לנו בעיקר את המתחיל את בגנות, אבל. נכון, ועל פי זה אנחנו כנראה צריכים להשלים אולי מה זה השבח, אוקיי? או שפשוט קודם שאלו מה זה גנות, יכול להיות שבהמשך הסוגיה תכננו לשאול גם מה זה שבח, אבל זה לא, זה פחות מגיע. אבל מה שמעניין פה זה שבעצם שני החכמים האלה מזהים את הגנות, כל אחד עם סיפור אחר, מתוך הסיפורים השונים שאנחנו בעצם ראינו כאן כבר בתוך הפרשייה של ארמי עובד אבי, הם מזהים פה שני סיפורים שונים. רב, קודם כל רב לא מצטט טקסט תמיכה, שימו לב, נכון? הוא רק אומר, מתחילה עובדי עבודת גילולים היו אבותינו, אוקיי? שמואל כן מצטט פסוק, הוא מצטט את הפסוק, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה. אז יש לנו פה בעצם שני סיפורים שונים, מה הגנות? גנות זה עבודה זרה, או גנות זה עבדות, אוקיי? שני סיפורים שונים. שמה בעצם ההבדלים ביניהם? מה ההבדלים? כן. זה עניין של אקטיבי ופסיבי. כלומר, בעצם דרגת האחריות. נכון? כן, פה עבדי גילולים זה הם עצמם, עבדים היינו נכפלים. נכון, זאת אומרת, עבדים היינו זה משהו שבעצם כפו עלינו, לא בטוח שזה משהו שיכולנו להימלט ממנו. לעומת זאת, לעבוד עבודה זרה זה משהו שהאחריות הרבה יותר עלינו, כן, הגנות היא הרבה יותר על ההתנהגות שלנו, לעומת עבדות שזה גנות של, אוקיי, היינו באמת במצב גרוע, אבל זה לא איזשהו חץ, זה לא איזשהו משהו של של הלקאה עצמית, נכון? וגם בעצם רוחני ברומת פיזי. מעולה, זאת אומרת, המקום של הקדוש ברוך הוא בעצם, בסיפור, נכון? הסיפור של עבדות, זה הסיפור של ככה, המעבר מעבדות לגאולה, אז זה סיפור שבאמת, כמו שאנחנו כבר ראינו גם בפרשייה של ארמי עובד אבי, וגם כמו שאנחנו יודעים מהסיפור בספר שמות, זה סיפור של התערבות אלוהית ישירה בתוך הסיפור, נכון? לעומת זאת, הסיפור של עבדנו עבודה זרה, ואז הפסקנו לעבוד עבודה זרה, אז קודם כל זה סיפור שהוא הרבה יותר סיפור אישי, סיפור של קשר של הקדוש ברוך הוא, אבל עם אדם אחד בעצם, עם אברהם אבינו, שהוא הפסיק לעבוד עבודה זרה. אבל זה פחות סיפור לאומי, כללי, ופחות גם סיפור שבעצם אלוהים נוכח בו בצורה כל כך חזקה, כמו הסיפור של יציאת מצרים. גם קשור מאיפה רוצים להתחיל. כי אם רוצים להתחיל נגיד באברהם, שאפשר אולי להגיד שזה כל כך הרבה, או מיציאת מצרים, או מסיפור ממצרים. נכון, זאת אומרת כמה רוצים ללכת אחורה, וגם בעצם עד כמה אנחנו מדברים על אירוע חד פעמי. כי סיפור יציאת מצרים זה סיפור חד פעמי, שהוא באמת סיפור מכונן. ולכן אנחנו שמים אותו במרכז של, של, של ההגדה, של ליל הסדר. אבל בעצם הדעה שאומרת, לא, הסיפור הוא יותר, הדעה של רב, של מתחילה עובדי עבודת גילולים, היו אבותינו, הוא בעצם מספר סיפור אחר. הסיפור לא שם במוקד את האירוע החד פעמי של יציאת מצרים, אלא הוא מספר סיפור שזה משהו מתמשך, זה התמודדות, תחשבו על רב בארץ ישראל ובבבל של המאה השלישית, נכון? אז זה, עבודה זרה זה עדיין משהו שצריך להתמודד איתו, כן? והפרשנים החסידים יגידו שגם אנחנו היום עבודה זרה, זה, כל דור יש לו את העבודה הזרה שלו שאנחנו מתמודדים איתו. אז זה סיפור שהוא הרבה פחות ממוקד באיזשהו אירוע היסטורי חד פעמי, ויותר באיזשהו תהליך מתמשך, אוקיי? אז הסיפורים האלה הם מאוד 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 שונים. עכשיו בואו נסתכל קצת יותר על העמדה הזאת של רב.
רב, כמו שאמרנו, בתלמוד הבבלי, הוא לא מצטט טקסט, הוא לא מצטט פסוק. אבל הדעה שלו מובאת גם בסיפור, גם בתלמוד הירושלמי, ושם כן מובא טקסט. אז תסתכלו במקור 4. רב אמר, כתחילה, כן, צריך להשמיט את המילים האלה, צריך להתחיל, אז כתחילה, בעבר הנהר ישבו אבותיכם וגומר, ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר. אז הוא מצטט כאן פסוק בעצם מתוך יהושע כף ד', בואו נקרא את ההקשר היותר מלא, ונשים לב גם כאן בעצם, איזה סיפורים מסופרים פה, שיכולים לבטא את הרעיון הזה של נגנות לשבע. ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה, ויקרא לזקני ישראל ולראשיו ולשופטיו ולשוטריו, והתייצבו לפני אלוהים. ויאמר יהושע את כל העם, כה אמר השם אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. נכון, אז אנחנו שומעים כאן את העניין הזה של העבודה הזרה. ויקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען. אז כאן יש לנו את המוטיב הזה של הארץ, שדיברנו עליו גם בפרשייה של ארמי עובד אבי, של להתחיל בעבר הנהר ולהגיע לארץ כנען. והרבה את זרעו, אז שוב, יש פה את העניין שדיברנו עליו כמו ממתי מעט לגוי גדול עצום ברב, אז כאן יש פה את המתחילים בקטן והופכים לזרע גדול. ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר סעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים, נכון? אז שוב, יש פה את הנרטיב של העבודה זרה לעבודת השם. את הארץ, עבר הנהר לארץ כנען, מכמויות קטנות לכמויות גדולות של אנשים. ובעצם כמה פסוקים אחרי זה גם יש גם שוב את הסיפור של מעבדות לגאולה. אז יש פה כל הזמן את כל הסיפורים האלה שבעצם שזורים אחד בשני. עכשיו, כשהסתכלנו על הטקסט מתוך התלמוד הבבלי, נכון, ראינו שאיך שזה מופיע המחלוקת בין רב ושמואל במקור 3, כפי שהיא מופיעה בתלמוד, בתלמודים המודפסים, זאת באמת מחלוקת בין רב לשמואל, אוקיי? שזה הגיוני, כי אנחנו יודעים שהם ברי פלוגתא, הדור הראשון של האמוראים. הרבה פעמים המחלוקות היסודיות בתלמוד מתחילות ממחלוקת של רב ושמואל. אבל כשאנחנו מסתכלים בכתבי היד, אנחנו מגלים שבעצם כמעט כל כתבי היד, במקום שיהיה כתוב בהם שמואל, כתוב רבה, אוקיי? שרבה הוא חכם יותר מאוחר, הוא המורה מהדור הרביעי, שחי רק בבבל. לעומת רב, שרב בעצם חי רוב חייו בארץ ישראל, ובשלב מאוחר יחסית בחיים שלו, הגיע לבבל, ובעצם קהילת החכמים בבבל במידה רבה מיוחסת לרב, אוקיי? אבל הקריאה הזאת של כתבי היד, את המחלוקת, קצת משנה את ההבנה שלנו של מה קורה פה, או למה כל חכם בעצם מציג את העמדה שלו. בגלל שרב, אנחנו בעצם רואים שהעמדה של רב מוצגת גם בבבלי, אבל גם בירושלמי, נכון? בירושלמי יש רק את דעת רב, בבבלי יש גם את דעת רב וגם את דעת שמואל, שמסתבר שהיא דעת רב. אז אם רב הוא החכם שבעצם נמצא בארץ ישראל, והעמדה שלו מיוצגת בתלמוד הירושלמי, ובעצם המילים שהוא מדגיש כאן במקור 4, הוא אומר, מה צריך להגיד? כתחילה, בעבר הנהר ישבו אבותיכם, ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר. אז מה בעצם הסיפור שהוא מדגיש כאן במילים האלה? הוא מדגיש את הסיפור של הארץ, נכון? של לעבור מעבר הנהר לארץ כנען. זה בעצם הסיפור החשוב, הסיפור הציוני, כן? הסיפור של, המתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה בעצם סיפור על להתחיל מחוץ לארץ ישראל ולהגיע לארץ ישראל. זה הסיפור החשוב, וזה השבח החשוב שבעצם החכמים רוצים להדגיש. זאת אומרת, כשרב מסתכל על ההוראה של בעלי המשנה,
שאומרים מתחיל בגנות ומסיים בשבח, איך הוא מבין את זה? הוא מבין את זה כסיפור על הגעה מהגלות, שזה הגנות, לארץ ישראל, שזה השבח. זה הסיפור מבחינתו, וזה המסר שצריך להעביר בסיפור ההגדה. אבל צריך להתיישב עם מה שקראת בסעיף 3. ב-3? זה מה ש... נכון, את צודקת. אבל את צודקת. אז לכן יכול להיות שזה מה שהירושלמי יותר רוצה להדגיש. זאת אומרת, יש לנו כאן שתי גרסאות שונות של דברי רב, אוקיי? עכשיו, זה קצת מורכב לדעת איזה הגיע קודם, אבל מה שאנחנו כן יכולים לומר, זה שבעצם יש כאן שני תלמודים שמדגישים דברים שונים. עכשיו, זה הגיוני שהירושלמי בעצם מדגיש את הסיפור של להגיע לארץ, נכון? לעומת זאת, הבבלי, וגם בעצם דעת רבה, בתוך רבה הוא חכם שלא חי אף פעם בארץ, נכון? אז הוא מספר סיפור אחר, הוא מספר את הסיפור של עבדים היינו לפרעה במצרים, אוקיי? וגם דעת רב בתוך התלמוד הבבלי מקבלת זווית אחרת, אוקיי? של מתחילה עובדי עבודת גילולים היו אבותינו. זאת אומרת שהבבלי בעצם לא רוצה לספר, כן? תחשבו על קהילת היהודים שמספרים את סיפור האגדה, ועוברים את ליל הסדר, והם נמצאים בבבל, הם לא יכולים לספר סיפור של מתחיל בגנות ומסיים בשבח, זה להתחיל בגלות ולסיים בארץ ישראל, כי הם יודעים שרובם לא יזכו אף פעם להגיע לארץ ישראל, אז זה יהיה סיפור מאוד טרגי לספר סיפור שמתחיל בגנות ומסיים בשבח, הוא סיפור שמסתיים בארץ ישראל, אז הם לא יכולים לספר את הסיפור הזה, אבל הירושלמי יכול. כן. זה לא רק שזה טרגי, זה גם יש פה איזה מאבק בין שני התלמודים, חכמי ישראל, חכמי בבל, נכון, שהמרכז שלו זה המרכז היהודי. נכון, אין ספק, שזה אנחנו רואים בהרבה מאוד מקורות, הרבה סיפורים במיוחד. אבל לאורך השנים לא היה משמעות איפה אני אומר את האגדה, בגלות או לא. אז אני חושבת שכן. עוד אחורה כאילו, על הרעיון עצמו. אז זה מה שאני חושבת שאנחנו רואים פה, בעצם ההגדה היא טקסט ליטורגי, נכון? זה טקסט שהוא בעצם, הוא לא בדיוק מעולם התפילה, אבל זה טקסט טקסי, שאנשים אמרו אותו לאורך הדורות, והוא נבנה לאט לאט אריח על גבי לבנה, נכון? אפשר להסתכל בספרים כמו הגדת חזל של ספרי, או הגדת גולדשמיט, שמראים בעצם איך עם הדורות התווספו עוד ועוד שכבות. אז היום, לנו כבר יש הגדה מקובעת כבר מאות שנים, אבל בעצם כשאנחנו קוראים את ההגדה, אנחנו רואים, לא, זה לא רק שאנחנו קוראים את סיפור יציאת מצרים, אלא אנחנו בעצם רואים פה איך לאורך הדורות הבינו את הרעיון הזה, את ההוראה הזאת, של מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ומה צריך לקרות בלילה המכונן הזה, כן? מה בעצם, יש לנו לילה אחד בשנה שאנחנו מספרים את הסיפור של העם היהודי ומעבירים אותו לילדים שלנו. אז מה בעצם הסיפור? מה בעצם המסר שאותו אנחנו רוצים להעביר? ודרך הפריזמה הזאת זה גם פחות מפתיע אולי שהחכמים לא אמרו טוב, פשוט קוראים את שמות א' עד ת' ו', פסוק אחרי פסוק, לא, זה לא הדבר היחיד שהם רצו לעשות, הם לא רצו רק לספר את סיפור יציאת מצרים, הם רצו לספר איזשהו סיפור יותר גדול, ואנחנו רואים כאן בעצם את החכמים מתווכחים על מה זה הסיפור הזה, מה, אם אנחנו רוצים שהילדים שלנו יצאו עם מסר אחד מהלילה הזה, מהו המסר? אוקיי? נורא מעניין שהם בחרו בסיפור של הביקורים, שזה קיים בארץ ישראל, זאת אומרת, בכל זאת, הם בחרו במשהו ש... אז זה בעלי המשנה, נכון? כשזה, מי אמר שדורש מארמי עובד עברי? זה במשנה. המשנה באמת נוצרה בארץ ישראל, אז אולי באמת המשנה כן רצתה להדגיש גם את האלמנט הזה של מחוץ לארץ לארץ ישראל. כמו שאמרנו, כשקראנו את הסיפור, את הפסוקים של ארמי עובד עברי... נכון, אז בפסוקים של ארמי עובד אבי יש כמה מוטיבים, יש כמה סיפורים שמתחרים ביניהם, ומה שאנחנו רואים עכשיו בדור הראשון של האמוראים, זה שבעצם יש פירוק, יש ניסיון להתמקד בסיפור אחד. אז רב והתלמוד הירושלמי
מתמקדים יותר בסיפור הציוני, נקרא לו, אוקיי? הסיפור של מחוץ לארץ לארץ ישראל. רבה, שחי כל החיים שלו בגלות, יותר קשה לו לספר את הסיפור הזה. אז הוא מספר את הסיפור של מעבדות לגאולה. זה בעצם הסיפור המרכזי שהוא מספר. עכשיו, השאלה היא איך האגדה בעצם מתמודדת עם ההתלבטות הזאת. אוקיי, יש לנו עכשיו, תחשבו מי שיוצר את האגדה, יש לו עכשיו כמה טקסטים מכוננים. יש לו את המשנה שאומרת מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ודורש מארמי עובד אבי, עד שיגמור כל הפרשה כולה. אבל יש לו גם את מחלוקת רב ושמואל, או רב ורבה, בתלמוד, שמושכים לכיוונים מאוד שונים. אז מה בעל האגדה יבחר? איזה סיפור הוא יבחר בתוך הסיפור, בתור הסיפור המרכזי? האם את הסיפור הציוני, או האם את הסיפור ההיסטורי של מעבדות לגאולה? אז אנחנו במתח, מה הסיפור המרכזי שהוא הולך לבחור? ומה שאנחנו רואים זה דבר מאוד מאוד חריג. בעצם בדרך כלל כשיש לנו מחלוקת בתלמוד, אנחנו צריכים לבחור עמדה אחת, נכון? לפעמים לא בוחרים אף עמדה, אבל השאיפה היא לבחור עמדה אחת. אז לפעמים לא בוחרים אף עמדה, לפעמים בוחרים עמדה אחת. מה שאנחנו רואים כאן זה דבר די חריג, שבעצם בוחרים את שתי העמדות. אפשר לראות את זה בדברי הריף, במקור 6, שאומר, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. כן, איך הריף עובד? הריף הוא בעצם סיכום של הסוגיה התלמודית. הוא חוזר בעצם על הסוגיה התלמודית, הרבה פעמים בקצרה יותר, ודרך הקיצור שלו אפשר לראות מה הוא בוחר. אז פה היינו מצפים לראות שהוא יצטט פשוט את מהי גנות, ועכשיו הוא יצטט עמדה אחת. כך הוא בדרך כלל עושה ברוב הפרשנות שלו לתלמוד. היינו מצפים שהוא יגיד או אמר רב מתחילה עובדי עבודה זרה, או שמואל אמר עבדים היינו. אבל לא, פה הוא מצטט את שניהם, והוא גם אומר מפורשות, והעידנה, עבידנה כתרוויו. ועכשיו, בימינו, אנחנו עושים את שניהם. אנחנו אומרים את שני הסיפורים האלה בתוך האגדה. ובאמת אפשר לראות, כשאנחנו מסתכלים על מבנה האגדה שלנו, שככה האגדה מסודרת ומאורגנת. בעצם שתי העמדות כלולות בתוך האגדה. אז תראו את סדר המגיד שיש לנו. כן, אנחנו, קשה לנו לפעמים לזהות את זה, אבל זה חשוב לשים לב מעבר לכל הדרשות של ה-50 ו-100 ו-200 וכל הדברים האלה, לזהות מה בעצם השלד של המגיד. אז הנה השלד של המגיד שיש לנו. יש לנו את הלחמניה, מה השתנה, וגם בעצם חלק שמצוטט בפרק הרבה פסחים במשנה. עבדים היינו, שזאת מחלוקת, שזה בעצם העמדה של שמואל, או בכתבי היד רבה, מעשה בחמשת החכמים שישבו בבני ברק. אחרי זה ארבעת הבנים, כן, ארבעת הבנים שאנחנו שרים כמובן. אחרי זה מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, שזה בדיוק עמדת רב, ואחר כך ברוך שומר הבטחתו לישראל, וממש בסוף בעצם של השלד של המגיד, יש לנו את המדרש של ארמי עובד אבי. זאת אומרת, בעצם כל, לא רק שכמו שהריף אומר, העידנה עבידנה לתרוויו, כן, שאנחנו עושים גם את רב וגם את שמואל, אלא בעצם האגדה כוללת גם את רב, גם את שמואל, בתור פרשנות למשנה של מתחיל בגנות ומסיים בשבח, והיא כוללת גם את מדרש ארמי עובד אבי. אוקיי, אז יש לנו כאן, סליחה, יש לנו כאן בעצם את שלושת מקורות היסוד שראינו עד עכשיו במשנה ובתלמודים, כולם משולבים לתוך ההגדה. ובעצם גם כשאנחנו מסתכלים על חלקים אחרים מתוך ההגדה, כמו חלק זין, ברוך שומר הבטחתו לישראל, גם שם למשל יש פסוק מבראשית, מההבטחה של השם לאברהם, על כך שכן, שהשם אומר לאברהם, אתם תרדו למצרים, ואתם תצאו משם במספרים הרבה יותר גדולים,
זאת אומרת, יש פה גם בעצם את הסיפור הזה של מגנות לשבח. כל הזמן, רואים את זה ככה לאורך האגדה, הרבה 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 מאוד, אוקיי? הנה, ממש הבאתי גם את הפסוק, שבעצם מצוטט וברוך שומר הבטחתו לישראל, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אז גם כאן בעצם יש לנו סיפור של מגנות לשבח. זאת אומרת, זה סיפור שבעצם חוזר וחוזר וחוזר על עצמו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות כאן בבירור שזה, איך בעצם בעלי האגדה הבינו בעקבות חכמי התלמוד את ההוראה של המשנה, שאומרת מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ודורש מארמי עובד אבי. הם לא הבינו את זה בתור אמירה אחת, אוקיי? הם לא אמרו, אוקיי, הטקסט של הרמי עובד אבי, זה צריך להיות הלב של האגדה, ובתוך הטקסט של הרמי עובד אבי יש לנו כמה וכמה סיפורים של מגנות לשבע. אלא הם הבינו את זה בתור שתי הוראות שונות. מתחיל בגנות ומסיים בשבע, ואז יש לנו גם את הסיפור של רב, גם את הסיפור של שמואל, גם את ברוך שומר הבטחתו לישראל שמצטט את הפסוק מבראשית תתוו. זאת אומרת, יש לנו פה בעצם כל מיני ניסיונות חוזרים לספר את הסיפור של עם ישראל דרך הפריזמה הזאת של מתחיל בגנות ומסיים בשבח. דרך התחלה ממקום נמוך וסיום במקום הרבה יותר גבוה. זה הוראה ראשונה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, והוראה שנייה, ודורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. זאת אומרת, שני הדברים האלה נתפסים בעצם בתור דברים נפרדים, שבכולם יש את המעבר מגנות לשבח, כן? גם בארמי עובד אבי יש את המעבר הזה, אבל יש גם הרבה מאוד סיפורים נוספים שמסופרים כאן על מגנות לשבח. עכשיו, מה שמעניין זה שהאגדה שאנחנו מכירים, באמת, כמו שאת אמרת קודם, בעצם היו שני מרכזים יהודיים עיקריים בתקופת התלמוד, ואנחנו הממשיכים של המרכז הבבלי, נכון? המרכז הבבלי הוא זה שקיבל דומיננטיות, התלמוד הבבלי הפך להיות הטקסט המכונן, שהרמב״ם כותב בהקדמתו, שבעצם כולם פוסקים לפי התלמוד הבבלי, ואנחנו בעצם ממשיכים של המסורת הזו, ולכן גם האגדה שלנו משקפת את המסורת הבבלית, כמו שאפשר לראות במקור 9, שזה מקור 9 בעצם פשוט חוזר על מקור 7, על סדר המגיד, כפי שאנחנו אומרים אותו. אבל בטקסטים אחרים, ושוב, זה משהו שמאוד מאפיין תפילות או טקסטים טקסיים אחרים, אוקיי? יש הרבה גרסאות, וחלק מהגרסאות האלה עבדו במהלך ההיסטוריה, והתגלו שוב בגניזה הקהירית, אוקיי? אז יש טקסט שהוא בעצם משקף את ההגדה שנהגו בארץ ישראל, שהתגלה בגניזה הקהירית, ואתם יכולים לראות אותו כאן בחלק השני של הטבלה. וכמו שאתם יכולים לראות, הטקסט של המגיד בהגדה הארץ ישראלית הוא הרבה יותר קצר, והוא לא כולל, איזה עמדה הוא לא כולל כאן בעצם? מתוך העמדות שאנחנו ראינו, הוא לא כולל את העמדה של שמואל או של רב, נכון? של העבדים היום. כן. למה? כי זה באמת חוזר למה שאנחנו אמרנו, שהמסורת של הירושלמי והמסורת של רב מדגישים הרבה יותר את הסיפור הישראלי, הסיפור של ההגעה לארץ ישראל, וגם בעצם הסיפור של האגדה הישראלית יותר מדגיש את העמדה הזאת של רב, שאנחנו רואים אותה בחלק וב, אוקיי? וגם איך שזה מוצג באגדה הארץ ישראלית. תשימו לב, אני קוראת פה מתוך מהדורת דניאל גולדשמיט של האגדה, במקור 10, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? לפי דעתו של בן, כן, יש שם 3 נקודות, זאת אומרת, יש שם את כל המה נשתנה, לפי דעתו של בן אביו מלמדו, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ואומר, בעבר הנהר ישבו אבותיכם,
זאת אומרת, באמת מודגש פה הסיפור הציוני הזה של האבותיכם התחילו בחוץ לארץ וסיימו בעצם בארץ ישראל, אוקיי? אז אגב, כן. גם בסיפור הבבלי בסוף, שדווקא הארץ ישראל לא מביא אותו כלא רלוונטי ולכאורה, להלחמניה, היא מסתיימת בהשדה, נו, השנה הבאה, נכון, אז תכף נגיע לזה. לא שכחו לגמרי. מצוין, נכון, זאת אומרת, זה לא שפשוט ויתרו לגמרי על ארץ ישראל, אבל אנחנו רואים שזה הרבה הרבה יותר מודגש במקורות של ארץ ישראל, ושהמקורות הבבלים צריכים בעצם להציע איזשהו סיפור נוסף. הם לא לגמרי משפיטים אותו, אבל הם צריכים להציע איזשהו סיפור נוסף. ומה שמעניין זה שההגדה הזאת של ההגדה הארץ ישראלית הזאת, שיש בה רק את העמדה של רב, באמת היא הייתה מוכרת, זאת אומרת, לנו היא התגלתה רק דרך גניזת קהיר, אבל בתקופות מוקדמות יותר, היא כן הייתה עדיין מוכרת, והיא זכתה לביקורת ממש רצינית ומאוד מאוד חריפה, מכל מיני דמויות, ביניהם רב לטרונאי גאון, שכתב שוט מאוד מאוד חריף על ההגדה הארץ ישראלית, ואמר שאסור להשתמש בה בשום פנים ואופן, ואפילו אמר שמי שמשתמש בה צריך להטיל עליו חרם. למה? עכשיו למה? הוא בגלל... חי בבבל. הוא חי בבבל, נכון. עדיין, אוקיי, כאילו אנחנו מבינים שהוא לא השתמש בהגדה הזאת, אבל כל כך חריף להגיד שצריך להטיל עליו חרם, אז למה? כנראה בגלל שכמו שאתם רואים זאת הגדה גם הרבה יותר קצרה, והיא הייתה יותר מורכבת פשוט מפסוקים ופחות ממדרשי חז"ל. ורב לטרונאי בעצם ראה בהגדה הזאת הגדה קראית. עכשיו אנחנו יודעים, היום היסטוריונים יודעים שזאת לא הייתה באמת הגדה של קראים, אבל זאת באמת הייתה הגדה שהיה לה יותר מקום לטקסט המקראי ופחות מדרשי חז"ל. אז אפשר להבין למה הוא חשב שזאת אגדה קראית, נכון? כי הקראים... הקראית ההיסטורית של פסטו. כן, זאת אומרת, הקראים באמת יותר נצמדו רק לטקסט של המקרא, ובעצם כחלק מהמלחמה הזאת בקראים, הוא אמר, זאת אגדה שאסור להשתמש בה, וצריך ממש להתנגד לכל מי שמשתמש בה. עכשיו, אני חושבת שזה גם מלמד אותנו עוד איזשהו משהו, על החוויה שלנו כשאנחנו אוחזים בהגדה. כי מה בעצם רב נטרונאי אומר באמירה החריפה הזאת? הוא אומר, הסיפור שאנחנו מספרים הוא לא רק הסיפור המקראי, אוקיי? הבת שלי בת 3, כשהיא הולכת לגן עכשיו בשבועות לפני פסח, והיא לומדת את הסיפור, שהיא אחרי זה תציג לנו גם בערב ליל הסדר, והרבה פעמים לפניכם גם כנראה, אז מה הסיפור שהיא לומדת? היא לומדת את הסיפור של ספר שמות, נכון? אבל בעצם רב נטרונאי אומר, האמת שמה שמלמדים בגן זה קראי, כן? ובעצם מה הסיפור של ההגדה? הסיפור של ההגדה הוא גם הרובד של הסיפור המקראי, אבל הוא גם רבדים נוספים של חז"ל, שהתלבשו גם הדרשות בעצם שמסופרות על הטקסט של יציאת מצרים, על הסיפור של ארמי עובד אבי, על הדעות השונות של שמואל אבי ושרב אבי, כל אלה הם גם חלק מהאגדה. וכשאנחנו קוראים את הסיפור, ואנחנו בעצם, לא, זה לא רק המסר שאנחנו מעבירים לילדים שלנו, אלא גם המדיום הוא המסר, נכון? אנחנו לא רק מספרים להם את הסיפורים של המקרא, ואומרים להם, אופ, אנחנו מנסים לקפוץ אחורה ליציאת מצרים, ורק לחוות את החוויה הזאת של כאילו שאנחנו יצאנו ממצרים. אנחנו גם עושים את זה, זה סיפור אחד שאנחנו מספרים במהלך ההגדה, אבל אנחנו גם מספרים להם כל מיני דרשות חז"ל, שחלק מהם אפילו די מופרכות וקשה לנו להבין אותם, אבל בזה שאנחנו מספרים את הדרשות האלה, אנחנו גם בעצם מעבירים להם איזשהו מסר, שהיהדות הרבנית שלנו היום, היא יהדות שהיא לא רק מורכבת מהפסוקים, היא גם מורכבת מהעמדות שחז"ל ופרשנים מאוחרים יותר, הוסיפו במהלך הדורות. אז סיפור אחד שאנחנו מספרים זה הסיפור של יציאת מצרים. סיפור אחר שאנחנו מספרים זה הסיפור הציוני של רב. סיפור שלישי שאנחנו מספרים זה סיפור של... מעבודה זרה לאמונה באלוהים. סיפור שלישי זה הסיפור של
של המסורת, של ההשתייכות למסורת. יש כאן הרבה מאוד סיפורים שאנחנו מעבירים אותם בו זמנית בעצם דרך ההגדה. שמה שטורף, ומה שאמרת קודם, אז שאנחנו עכשיו כבר הצלחנו לעשות אותו מאות שנים, יש לנו טקסט אחד, ברור, חד וחלק, יש בזה משהו קצת מטריד לדורות הבאים, כאילו שהוא טיפה נעצרנו שם, ולא יהיה להם את העושר ה... אז אני חושבת שאפשר להסתכל על זה בשתי צורות. זאת אומרת, קודם כל יש לנו פסיפס שהוא מאוד מאוד עשיר, וכמו שאנחנו יודעים, אנחנו בקושי מספיקים באמת להתייחס לכולו בבת אחת, כן? בשנים שגרתי בחוץ לארץ, היה לי מאוד קשה עם יום טוב שני, אבל דבר אחד שכן אהבתי זה שיש שני סדרים, כי אז אפשר לתת יותר זמן, וככה לא צריך לנסות לחסות את הכל בסדר אחד. אבל אז יש לנו מצד אחד פסיפס מאוד מאוד עשיר, שבאמת מראה לנו ככה איזשהו שילוב של כל מיני דברים שהתרחשו במהלך הדורות וכל מיני תהליכים. מצד שני, את צודקת שזה לא משהו שממשיך ומתפתח, זה מקפו בזמן באיזשהו מקום. אבל אני חושבת שפסח הוא אולי הוא החג בעולם היהודי, שכל שנה יוצאים אגדות, יוצאות אגדות חדשות, ופרשנויות חדשות, וכל אחד מביא לשולחן דברים חדשים. אז במובן הזה, נכון שהספר עצמו הוא קפוא, אבל החוויה שלנו היא כל שנה שונה, ואני בטוחה להגיד שהשנה, מה שקורה באוקראינה זה יהיה משהו שיהיה נוכח בכל שולחן סדר, זאת אומרת, זה יהיה משהו שיהיה חלק מהסיפור שלא היה בשנה שעברה. אז זה כן באיזשהו מקום, נכון שמבחינת כתובה זה לא ממשיך ומתפתח, אבל אני חושבת שמבחינת האוראליות, מבחינת הסיפור שאנחנו מספרים, הוא כן משתנה, וגם מה שאני רוצה לומר זה שהאגדה נותנת לנו לגיטימציה לזה, כי בזה שהיא כוללת סיפורים שונים בתוך האגדה, אז היא בעצם פותחת אותנו, היא לא אומרת לנו, אוקיי, צריך לספר את הסיפור של יציאת מצרים ולהיות בטוחים, שהילדים יודעים בדיוק מה קרה וכל הפרטים של ספר שמות, לא, זה הם ילמדו כשהם ילמדו ספר שמות בבית ספר. היא אומרת לנו שאנחנו צריכים לספר סיפור של נגנות לשבח. אנחנו צריכים גם, זה גם תחשבו נגיד על החכמים בבבל, ולא רק בבבל, אלא לאורך כל הדורות היהודיים. תחשבו איזה עוצמה יש באמירה הזאת שחכמי המשנה קבעו אותה כשהם עדיין ישבו בארץ ישראל, ישבו עם בתחושה, אוקיי, הם היו תחת השלטון הרומי, אבל יחסית הם הרגישו איזושהי אוטונומיה יהודית, והם החליטו שהסיפור המרכזי של הסדר זה נגנות לשבח. תחשבו כמה בירכו אותם לאורך הדורות בכל גלויות ותפוצות ישראל, שהסיפור של יציאת מצרים הוא לא רק סיפור של, הסיפור של ליל הסדר, הוא לא רק הסיפור של יציאת מצרים, ולא רק של איזושהי ערגה לעבר, אלא זה סיפור שבעצם אמור להיות לרומם, כן? זה סיפור שאמור להסתיים בשבח, וכל אחד צריך למצוא את הדרך שלו לספר את זה באופן כזה שהילדים שומעים סיפור חיובי, שהם לא רק שומעים סיפור של וואו, איך היה מדהים פעם שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, וזהו, ובזה זה מסתיים, אלא זה סיפור שבעצם צריך להסתיים בשבח שגם אנשים שיושבים סביב שולחן הסדר במאה ה-13 וה-15 וה-17 וה-21 גם יכולים להתחבר אליו, וזה משהו שמחזק את הזהות היהודית שלהם, את הרצון שלהם בעצם להשתייך לסיפור הזה, כי זה לא סיפור שנגמר באיזושהי טרגדיה של פעם הייתה יציאת מצרים, אבל עכשיו אנחנו יושבים פה תחת האינקוויזיציה, אלא זה סיפור שהוא ככה מסופר בצורה מאוד מרוממת, ויש פה מוטיבים חיוביים לאורך כל הסיפור. בואו נראה באמת בהמשך למה שאת אמרת, שהמוטיב הזה של נגנות לשבח נמצא גם בנקודות נוספות בתוך ההגדה, ביניהם, כפי שאמרת, בהלחמניה, במקור 11, הלחמניה דאכלו הבטנה בהרעה במצרים, כל דכפין ייתי ויכול, כל דצריך ייתי ויפסח, השתה הכה, לשנה הבאה בהרעה דישראל, השתה עבדי, לשנה הבאה בני חורים. אז תשימו לב כמה באמת מודגש פה, כן? הנה הלחם שאכלו אבותינו בארץ מצרים, אבל עכשיו אנחנו נמצאים בפוזיציה שאנחנו עורכים את הסדר, ואנחנו יכולים להגיד כל דכפין ייתי ויכול. זאת אומרת, אני בעלת הבית, אני יכולה עכשיו להושיב אנשים רעבים ליד השולחן שלי. אז זה כבר נגנות לשבח.
והשתה האחה, כן? עכשיו אנחנו פה ולשנה הבאה בארד ישראל, זה הסיפור הציוני שאמרנו, כן? השתה עבדי לשנה הבאה בני חורים, זה הסיפור של המעבדות לגאולה. אז אפילו אם עכשיו, כן, מי שיצר את החלק הזה של ההגדה, הרגיש את עצמו באיזשהו מקום בנקודה של הגנות, נכון? של עכשיו אנחנו פה, עכשיו אנחנו לא בארץ ישראל, אבל אנחנו יכולים להתפלל ולקוות שנהיה בארץ ישראל. עכשיו אנחנו עבדים, עכשיו אנחנו מרגישים את המרות של השלטון הזר על, על כתפינו, אבל לשנה הבאה אנחנו בני חורים. וזה הולך לצד זה של פעם אבותינו היו במצרים, ועכשיו אנחנו כבר לא במצרים. אז כל הזמן יש פה את המשחק הזה של מתחיל בגנות, מסיים בשבח. מתחיל בגנות, מסיים בשבח. מגלות לישראל, מעבדות לחירות. אז ממש יש פה ככה, כן, אני חושבת שאם נגיד רב ושמואל, כל אחד מהם אמר, יש סיפור אחד בעצם שצריך לספר, אנחנו רואים בחלקים השונים של ההגדה עד כמה נשזרים הסיפורים השונים, שאפילו קטע כל כך קצר של שתי שורות, כמו הלך מעניה, בעצם מספר את הסיפור הזה בכמה אופנים שונים, ולא רק זה, אלא הוא גם מכניס אותנו הקוראים לתוך הסיפור. זה לא רק איזשהו סיפור היסטורי מן העבר, אלא זה סיפור שאנחנו מספרים אותו בגוף ראשון, נכון? אנחנו עכשיו יכולים להגיד כל דכפין יתה ויכול. אנחנו עכשיו יכולים להתפלל ששנה הבאה נהיה בער הבית ישראל, ששנה הבאה אנחנו נהיה בני חורים, אוקיי? ואותו דבר, אנחנו מוצאים גם בחלק של, שבעצם מפרט את העמדה של שמואל או של רבה על פי כתבי היד, של עבדים היינו לפרעה במצרים. עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו, משועבדים היינו לפרעה במצרים. אז כאן יש לנו את הסיפור של מי עבדות. אנחנו כבר לא צריכים להגיד את ההמשך שלו, אנחנו יודעים שבעצם ההמשך שלו זה הגאולה, מעבדות לגאולה. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו זקנים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אז קודם כל תשימו לב פה לקשר הלשוני, נכון? מגנות לשבח, אבל עכשיו מה זה בעצם השבח? עכשיו זה לא רק הסיפור עצמו, לא רק התוכן של הסיפור שמספרים אותו שצריך להיות מגנות לשבח, אלא גם איך מספרים את הסיפור. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אוקיי, אז זה הופך להיות כבר גם איך מספרים את הסיפור. זאת אומרת שזה זה משהו שבעצם תלוי בנו. ככל שאנחנו נדבר יותר, זה יהיה יותר שבח. אנחנו יכולים בעצם לעצב את הסיפור. ושוב, אם אנחנו מסתכלים על ההגדה בפרספקטיבה של הדורות, זה גם מאוד חשוב, כי באמת אנחנו רואים את החלק של הלחמניה, שאנחנו יודעים שאנשים סיפרו את ההגדה גם כשהם לא חיים בארץ ישראל, וגם כשהם לא הרגישו גאולה, אבל בעצם כל המרבה להספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, זאת גם אמירה שאומרת, תיקחו את התבנית הזאת שמתחיל בגנות ומסיים בשבח, ותהפכו את הסיפור שלכם איכשהו לשבח. כן, זאת אומרת, אתם, זה בעצם תלוי בכם, באיך שאתם מספרים את הסיפור, אתם יכולים לספר סיפור שיהיה שבח. אתם יכולים לספר סיפור שיהיה סיפור מנותק והיסטורי, ואז רק להסתכל על המציאות שלכם בתור אוי ואבוי, ואיך הגענו לכאן, אבל אתם יכולים לספר סיפור שאתם מרבים ומספרים ומספרים, ואתם בעצם הופכים את הסיפור לשבח, וזה בעצם צריך להיות ה התפקיד של של ההגדה של מה שעושים בעצם בהגדה, אוקיי? והכיוון הזה אני חושבת של להסתכל גם לעתיד, אנחנו מוצאים אותו גם בהגדה. למשל בתוספת הברכות שגם משולבת לנו בהגדה של פסח. שנראה כאילו שהתוספת הזאת רק שואבת מהעניין של מזכירים יציאת מצרים בלילות, שזה נראה הקשר, אבל אני חושבת שיש פה קשר הרבה יותר משמעותי.
מזכירים יציאת מצרים בלילות. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, כן, שזה כמובן אלוזיה לסיפור המפורסם במסכת ברכות, כשרבי אלעזר בן עזריה הופך להיות ראש, מחליף את רבן גמליאל, והופך להיות ראש הישיבה, והוא אומר לאשתו, אני לא יכול בגלל שהשיער שלי, כן, או אשתו אומרת לו, אף אחד לא ייקח אותך ברצינות כי אתה צעיר מדי. ואז בין לילה, אז השיער שלו מלבין, 18 שורות של לבן בשיער, ואז הוא אומר שם, הרי אני כבן 70 שנה, לא באמת בן 70 שנה, אלא אני נראה כמו בן 70 שנה, ולא זכיתי שישמע שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומה, שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. אז איך הוא דורש את זה? ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים, ימי חייך לעולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. עכשיו, עד פה אנחנו קוראים בהגדה, אבל התוספת בעצם ממשיכה. אמר להם בן זומה, כן? אז יש פה בעצם שתי עמדות. יש לנו עמדה אחת שאומרת, ימי חיי, כל ימי חייך זה ימים ולילות, ויש לנו את העמדה של חכמים שאומרת, כל ימי חייך זה העולם הזה וימות המשיח. אז בן זומה שאמר שכל ימי חייך זה הימים והלילות, הוא מתווכח איתם, והוא אומר להם, מה זאת אומרת? מה הקשר? על הדעה שלכם שאתם אומרים שזה קשור לימות המשיח, וכי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח, והלא כבר נאמר, לכן הנה ימים באים נאום השם, ולא יאמר עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפון. זאת אומרת, בימות המשיח לא ידברו יותר על יציאת מצרים, זה משהו שיעבור מן העולם, ואנחנו נדבר על גאולות אחרות שהקדוש ברוך הוא עשה. אוקיי? אבל החכמים עונים לו ואומרים לו, לא, אנחנו כן חושבים שכל ימי חייך מתייחס לימות המשיח. ואיך, אז מה הם עושים לגבי הפסוק הזה שאומר שבעתיד לא יזכירו יותר את גאולת מצרים? אמרו לו, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהה יציאת מצרים מוסף על מלכויות. מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפלה. זאת אומרת, מה בעצם החכמים עונים כאן לבן זומה? הם אומרים לו, הסיפור של יציאת מצרים, גם בעתיד לבוא, הוא עדיין יישאר. זה עדיין יהיה סיפור מכונן של עם ישראל. וזה תמיד מה שהם מדגישים פה בתוספתא. אבל אני חושבת שהם גם אומרים פה עוד משהו. הם אומרים, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהה יציאת מצרים מוסף על מלכויות, מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפלה. זאת אומרת, הם בעצם אומרים, בעתיד לבוא, כן, כשהקדוש ברוך הוא יביא את אחרית הימים או את ימות המשיח, אז יהיו מגוון סיפורים של העם היהודי. בעצם יהיו, לא יהיה רק את הסיפור של יציאת מצרים כסיפור מכונן, אלא יהיו הרבה גאולות. ואת כולם אנחנו נספר, אוקיי? ולכן אין ראוי מהטקסט הזה להיות משולב בהגדה. כי זה בדיוק מה שההגדה עושה. ההגדה בעצם אומרת, הסיפור של יציאת מצרים הוא פרדיגמה של גאולה. זה הסיפור של הגאולה, זה גם מה שמקשר אותנו ללוח השנה, לחג הפסח, לקורבן, שהוחלף אחרי זה באמצעות על ידי ליל הסדר. זה הסיפור שאנחנו מספרים שמאגן אותנו ומקשר אותנו ללוח השנה. אבל אנחנו לוקחים את ההזדמנות הזאת, את הערב הזה של והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, כהזדמנות לא לספר רק את הסיפור של יציאת מצרים, אלא לספר בעצם מגוון סיפורי גאולה, מגוון סיפורים של מתחיל בגנות ומסיים בשבח. וההגדה בעצם נותנת לנו לגיטימציה לספר את הסיפור הזה גם באופן שנכון לנו. בארץ ישראל סיפרו, הדגישו את המוטיב הזה, המוטיב הציוני, של מהגלות לארץ. בבבל הדגישו יותר את העניין הזה של העבודה זרה והאמונה באל אחד, כי זה היה המאבק שלהם, זה היה האג'נדה שהחכמים היו צריכים בעצם להילחם בה ומה שהם ראו מבחוץ. ובעצם בכל דור ודור יש את הסיפור שאנחנו צריכים לספר, וכמו שאמרתי קודם, אולי אפילו בכל שנה ושנה אנחנו צריכים לספר את הסיפור אחרת.
ואנחנו צריכים כל הזמן, בעצם זו משימה כמעט בלתי אפשרית, להחזיק את כל המטלות האלה בתור הורים, ולספר לילדים שלנו גם את סיפור יציאת מצרים, גם סיפור של מגנות לשבח, שיהיה משמעותי ושיהיה רלוונטי, ושבעצם יחזק את הצדדים של הזהות והסיפור והנרטיב הלאומי שאנחנו רוצים להעביר הלאה, ואנחנו באמת נקראים ונדרשים לעשות את כל הדברים האלה במקביל, ואם אני חושבת שאם אנחנו ככה שומרים את הסיסמה הזאת של המשנה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, שומרים את זה ככה למול עינינו, וזוכרים שהחכמים פירשו לאורך הדורות את ההוראה הזאת בצורה שונה, וסיפרו סיפורים שונים, בסופו של דבר אנחנו לא יכולים לא להצליח במשימה הזו. זו משימה מאוד מאוד כבדה, אבל אם אנחנו שומרים את ההוראה הזאת מול עינינו, אז אנחנו באמת בטוח נצליח במשימה להעביר את הסיפור, אחד הסיפורים האלה לילדים שלנו ולדורות הבאים. זה גם נכון. פסח כשר ושמח לכולם.